שלום, אני רוצה להזמין אותך למדיטציה להתקרקעות. שבי או שכבי בנוחות כשהרגליים שלך מונחות על האדמה או על כרית או על המזרון. עצמי עיניים וקחי 3 נשימות עמוקות, כאשר את השאיפה את מושכת דרך האף, כאשר את יכולה לדמיין את הגוף שלך מתמלא באור חם ומרגיע. תחזיקי את הנשימה 2 שניות, מה שמאפשר לאנרגיה להתייצב בתוכנו, וכשאת נושפת תנשפי לאט דרך הפה, מה שמשחרר את המתחים ומרפא את הגוף. את גם יכולה לדמיין שאת מה שמיותר משתחרר בעדינות ובקלות. חזרי על הנשימות 3 פעמים בקצב נינוח. שאיפה דרך האף, 1, 2, 3, 4. תחזיקי 2 ונשיפה איטית דרך הפה. 4, 5, 6. ושוב, דרך האף. להחזיק ולנשוף. שאיפה אחרונה. דרך האף. להחזיק 2 ולנשוף דרך הפה. דמייני שמתחת לכפות הרגליים שלך מתחילים לצאת שורשים עדינים שנשלחים עמוק אל תוך האדמה. בכל שאיפה השורשים מתחזקים ומעמיקים. נשלחים כלפי מטה, חודרים את האדמה הרכה, עוקפים אבנים, מתחברים לשכבות העמוקות של האדמה הלכה והחזקה. דמייני שהשורשים שלך פוגשים שורשים של עצים סביבך, ויוצרים רשת תומכת ומזינה. דמייני שהשורשים שלך שואבים מתוך האדמה אנרגיה חזקה ומזינה. כמו המים, מים חיים, שמטפסים חזרה במעלה השורשים אל כפות הרגליים, אל העץ, אל הגוף כולו. האנרגיה הזאת היא כוח יציב, מחזק ומרפא. היא באה להזכיר לך שאת חלק מהטבע, מחוברת לאמא האדמה, שתומכת בך תמיד. קחי נשימה עמוקה לבטן, ותרגישי את הגוף שלך מתמלא בתחושת רוגע וביטחון. קחי עוד נשימה. עכשיו דמייני נקודת אור קטנה במרכז הלב שלך, כמו ניצוץ קטן ובוהק. בכל שאיפה שאת לוקחת, האור הזה גדל, מתרחב, מתחזק, ובכל נשיפה הוא מתפשט לך בכל הגוף, מחמם את הידיים, מרגיע את הבטן, וממלא את הראש בתחושה של בהירות ורוגע. קחי עוד 2 נשימות עמוקות. להכניס ולהוציא. נמלא את הבטן ואת כל הגוף ולהוציא. את מרגישה כמה את נטועה עמוק, כמו עץ חזק ובטוח.
את מרגישה את הרגשת הכוח הזאת, את המקום הנכון הזה. השורשים שלך ימשיכו לתמוך בך, גם אחרי שהמדיטציה תסתיים. וכשאת מרגישה שאת צריכה צורך בהתקרקעות, תחזרי לרגע הזה, לזיכרון של השורשים, לאנרגיה המזינה של האדמה. קחי עוד נשימה. בהדרגה, תתחילי להזיז את האצבעות של הידיים והרגליים, והרגישי את הגוף שלך חוזר לכאן ולעכשיו. וכשאת מרגישה מוכנה, תפקחי את העיניים לאט, ותחזרי למרחב שבו את נמצאת, חזקה ומחוברת לעצמך, לשורשים שלך ולכוחות שלך. תודה שהיית איתי, כאן אורלי. נתראה במדיטציה הבאה.